אנחנו שמחים עוד הפעם לחזור כאן לשיעורים תמידים כסדרם, ושבוע שעבר התחלנו את עניין מלחמת גוג ומגוג, והתחלנו את שיעור של גוג ומגוג, והיום אנחנו רוצים להמשיך עם הסוגיה הזאת, לא לפני שאנחנו נקדיש את השיעור היום גם לעילוי נשמת שושנה בת רחל, שהזכויות יהיה גם לעילוי נשמתה, מסכנה בחורה צעירה שנפטרה באיבה, ושאירה אחריה גם יתומים מבאר שבע, ואנחנו מאחלים בעזרת השם שיהיה נחמה למשפחה וגם עילוי נשמה לשושנה בת רחל. חוץ מזה אני גם איש בשורה, וברוך השם היום יש לי לא פעמיים כי טוב, שלוש פעמים כי טוב. אז דבר ראשון שיצא זה USB חדש, שהוספנו שם עוד למעלה מ-100 שיעורים. אז ב-USB החדש יש לכם למעלה מ-520 שיעורים. בערך 518, משהו כזה. במהירות שאני מדבר זה תמיד 790 שיעורים. אז יש שם הרבה שיעורים, כל השיעורים שעשינו כאן ביזדים, על כל סדר מסע הנשמה, הכל נמצא בפנים. גן עדן, גיהינם, כפקלה, תיקונים, הפטירה, חיבוט הקבר, סילוק הצלמים, כל מה שדיברנו, הכל נמצא בתוך ה-USB. חוץ מזה, כל השיעורים שהתחדשו לנו, גם במעלה אדומים וגם במוסיוף, הוספנו עוד על כל השיעורים, פתחנו תיקיות, סידרנו את זה טוב, אז ככה שמי שמכניס את ה-USB הזה למחשב או לרכב, יכול לראות את התיקיות מסודרות, הכל ברוך השם מסודר, אתם לא חייבים לצאת מהאוטו, יכולים להישאר באוטו ולשמוע, וכבר היו לי אנשים שנשארו באוטו כל הלילה, וגם זה, גם זה, גם זה היה. חוץ מזה, אני שמח, גם זה הבשורה הראשונה, והבשורה השנייה זה כמובן שוט חלק א', יצא ברוך השם, הפעם בגדול, והשתדלתי מאוד וטרחתי עליו ימים כלילות, וחלק מהתשובות מחקתי לחלוטין וכתבתי אותם עוד הפעם מחדש, כל התשובות עברו הגעה על ידי, ויותר מזה גם כתבתי תשובות לגמרי חדשות, אותו נושא אבל התשובות חדשות, בכל זאת זה היה לפני 10 שנים שהוצאתי אותו בפעם הראשונה ודברים התחדשו לי וגם למדתי יותר קבלה ברוך השם, אז דברים נהיו הרבה יותר מעוגנים בתורת רבנו הארי, אז יש שם תשובות מאוד חשובות בשוט חלק א' מהדורת הליטאי, יהיה אפשר להשיג את זה סוף הדרשה, זה בשורה שנייה. והבשורה השלישית, ואני חושב המשמחת יותר מכולם, זה כמובן הספר הזה ברוך השם, מרכבות קודש, ספר הזה יצא ממש היום, אתם רואים זה עוד חם, אי אפשר לגעת בו ככה, זה. ואת הספר הזה השקענו פה ועשינו לכם גם שיעור של 4 שעות כאן ועוד שעה אחת במעלה אדומים, איך מביאים ילדים לעולם. הסוגיה של הספר הזה הוא נולד כתוצאה ממה שאני למדתי בזוהר בכמה מקומות, ואחר כך ראיתי את זה עובר כחוט השני במקובלים בכמה מקומות, שצורת הביאה, זמן הביאה, הכנת הביאה, חשיבה, כוונות, הכל משנה איזה נשמה אתה מושך. והשקענו את הכל, אני חושב שזה חיבור אחד יחיד מסוגו, כי אף אחד לא כתב חיבור כזה. רוב החיבורים שמתרכזים בסוגיות האלה, הם מתרכזים בקדושת הזיווג, שצריך להתייחד בקדושה, בתארה, זה רוב החיבורים, כמו הרב דניאל פריש לדוגמה, כמו הרמב"ן, כמו ראשית חוכמה, כמו רבי יצחק אבואב, במנורת המאור, יש כאלה ייחדו פרקים בחיבורים שלהם לקדושת הזיווג, ויש כאלה שכתבו ממש חיבורים על קדושת הזיווג, כמו קדושה וצניעות של הרב מתוק מדבש, אבל כל מה שמייחד המחנה משותף את כל החיבורים האלה, שהם התייחדו לדבר על קדושת הזיווג, ולא על משיכת נשמות קדושות. ולכן זה חיבור כמובן שהוא מיוחד, ואני התרכזתי מאוד בזה. הבאתי את כל הלשונות של המקובלים. הרמק, הרמז, רבנו הארי, אמר חור, כיסא מלך, מקדש מלך, את כל מה שמצאתי, ריכזתי את הכל, חוץ מזה שביארתי את הכל, איך שלב אחרי שלב, כדאי להשיג 2, תלמד את זה חברות היחד עם אשתך, היא תלמד, היא תקשה, אתה תתרץ, תקראו את הכל, מכל הכיוונים, מכל הכיוונים הקפנו את זה, סוף הספר עשיתי קיצור של כל הספר. אז יש אנשים שלא יהיה להם כוח לקרוא את כל הסוגיות האלה, ובפרט את מראה מקומות, ואת המקורות מהזוהר, ואת הלשונות, ורוצים ישר אוכל ישר בתוך פיהם. אז מה שעשיתי, מעין הלכות פסוקות, הנהגות פסוקות, בסוף החיבור הבאנו את הכל, חוץ מהמפתח מפורט שעשינו, גם הבאנו חיבור בפני עצמו, שהוא קיצורים של כל החיבור כולו.
אני מקווה מאוד שעל ידי הספר הזה אנחנו נצליח להקים צבא חדש להקדוש ברוך הוא, של עבדי השם, של יראי שמיים, עוד מרחם ועוד לפני זה. כי איך שעושים את ההוגה, ככה ההוגה יוצאת. אז אם עושים אותה בקדושה, בתארה, עם הכנות הנפש, עם המזמור לפני, עם טענית לפני, אחרי חצות לילה, עם כל הכוונות שכתבתי לכם בפנים, אני לא המצאתי שום דבר מכיסי, שום דבר לא מדילי. הכל הבאתי, ואם היה לי דברים שהתחדשו לי במהלך הלימוד, אז כתבתי, נראה לי, ואש אטם. אז אם תמצאו תמיד אש אטם בלשונות המקובלים, זה ראשי תיבות. אז אם לא ידעתם מה זה ראשי תיבות אש אטם, אם שגיתי, תיטלין משוגתי. ראשי תיבות אש אטם, לא היה לי הרבה אש אטם בתוך החיבור הזה בדווקא, אבל החיבור הזה הוא למעשה העתקה של שלושה מרכבות מהחיבור הגדול מעשה מרכבה. לכן אם אתם תראו באחורה של הקריכה, אני כתבתי מעשה מרכבה. זה לא טעות, לא היה צריך להיות פה מרכבות קודש. כי מה שעשיתי בספר מעשה מרכבה, יש, הוא מחולק בינתיים לארבע מרכבות. מרכבה ראשונה מדברת על ראשית המרכבה, מה היה לפני שבאנו לעולם. עוד לא נגעתי בה כאן בשיעור הזה. מרכבה שנייה נקרא מרכבות פרעו, כל התהליך של הפטירה, מהרגע שהצלמים מסתלקים בראש השנה, עד הרגע שהוא עולה לבדין של מעלה. מרכבה שנייה נקראת מרכבות הפרעון, מרכבות הגמול, שהיא מדברת על מהבדין של מעלה עד למקומו בגן עדן, שזה תהליך ארוך מאוד. והמרכבה האחרונה נקראת מרכבה חדשה, ובה אנחנו עוסקים בשיעורים האלה כיום. זה המרכבה חדשה. בחלק שנקרא, חלק הראשון שנקרא ראשית המרכבה, לקחתי שלוש מרכבות, והדפסנו את הספר הזה. זאת אומרת, זה לא חיבור בפני עצמו, אז אם אתם תראו שהחיבור הזה הוא בסך הכל שלוש מרכבות מתוך המרכבה הגדולה, אז אתם תראו שהפרק מתחיל מפרק וו, זה גם לא טעות. זה וו, זין, חט, אלו השלושה מרכבות, מחלק שנקרא ראשית המרכבה. אלה שלושה מרכבות, אז שלוש מרכבות. אז אם אתם תראו את זה, אז זה לא טעות, כתבתי את הכל בהקדמה. חוץ מזה, הבאתי את המחליף שלי לכאן כשאני טסתי לארצות הברית, וזה כמובן ידיד נפשי הרב שקד בועדנה, וכיוון שכתוב במשנה במסכת אבות, במסכת חגיגה, בדף י' ולא במרכבה ביחיד, אז לא רציתי לעשות את הטיול הזה לבדי. אז העליתי אותו למרכבה שלי, וגם אותו הבאתי לתוך הספר, ונתתי לו גם מקום להתגדר בו. ולכן אם אתם תראו בתחתית הדף, יש לפעמים הגאות כאלה, שכתובות בכתב רש"י, זה הגאות של הרב שקד. אז הכנסתי את זה גם בהקדמה, וגם כתבתי את שמו כאן, נתתי לו גם את הכבוד שמגיע. אז ממילא כבר שתיים נמצאים במרכבה, וכל קורא זה שלוש, ואם אשתך זה ארבע, כבר אין מקום. אז זה יותר מדי. בכל מקרה, את הספר הזה באמת, אני חושב שזה יום שמחה גדול בשמיים, כדי שבאמת מי שיישם את הדברים, ואם לא את הכל, אז זה חלק, חצי. ואם לא חצי, אז רבע. ואם לא רבע, גם עצה אחת. כל מה שבן אדם יעשה כדי להתקדש, להזדקך, למשוך נשמות קדושות, הבאתי גם קושיות ותירוצים ופלפולים בתוך הספר. איך יכול להיות באמת ש... אז לפי זה כל הילדים של כל החרדים צריכים להיות צדיקים, ואנחנו לא רואים את זה. ואם היא דח גיסה, הפוך. כל החילונים, הילדים צריכים להיות רשעים, וגם את זה אנחנו לא רואים. כל הקושיות שמתעוררות מתוך הסוגיות האלה, גם הן נמצאות כאן. והמרכבה האחרונה שנמצאת בספר הזה, זה מרכבה ח', ושם הבאתי את כל הזמנים על פי הקבלה. ראש השנה, ימי העומר, שבתות של העומר, יום הכיפורים, חנוכה, פורים, ראשי חודשים. מתי לפי הקבלה יש ייחודים בשמיים שאפשר למשוך נשמות קדושות, ומתי עדיף להימנע? כמובן, אם זה ליל תבילה זה משהו אחר, גם על זה אני הסתפקתי. בקיצור, הכל נמצא כאן, בתוך החיבור הזה. הרבה עמל, הרבה תורח, הרבה דמעות, הרבה סייעתא דשמיא, והרבה שעות עד שיצא החיבור הזה לאור עולם. אז אני מאוד נזהר בהלכות ברכות, בפרט אנחנו הספרדים של ידידן, נושא שם שם לבטלה זה ודאי דאורייטה, ולא כמו אשכנזים שסוברים שזה ספק דאורייטה, ולכן אני לא מברך שהחיינו בשם ומלכות, אבל אני מברך ביחד איתכם. הספר הזה זה תוצאה שלנו ביחד, זה תוצר שלנו ביחד, שתינו כולנו ילדתיו, לא רק אני לבד, גם אתם ביחד, הפלפולים שלכם חידדו אותי הרבה פעמים, כמו שאומרת הגמרא בתענית בדף זין עמוד א', ומתלמידה יותר מכולם. אז אני מאחל לכולם, כל מי שהוא צעיר שיש לו ידו נטויה להביא ילדים, ודאי כדאי לא לקרוא את זה, ומי שזקן, לנכדים שלו שיקרא את זה, ייתן מתנה לנכדים, לילדים, כל מי שצריך את זה, אז ודאי.
אז שלושת הדברים, גם ה-USB רבותיי, גם הספר רשות חלק א' מהדורת הליטאי, וגם הספר הזה מרכבות קודש, הכל נמצא כאן, אפשר יהיה להשיג את זה בסוף הדרשה, אני מקווה שאתם תהנו מזה, וזה יעלה אתכם ויעלה את זרעכם, עד שבן אדם יתעלה למעלה, ובעזרת השם יתמלא ביראת שמיים, הוא והבנים שלו, וזה העיקר, הרי איך אנחנו אומרים תמיד בהגדה של פסח, זה תמיד הלשוני, ואת עמלנו... אלו הבנים, אז אם אדם רוצה שיהיה לו בנים צדיקים, זה לא אחר כך אתה צריך לתרוח, תתרח עוד לפני. מתי עשית, איך עשית, באיזה כוונות, באיזה זמן, באיזה איכות של כוונה, וגם לפעמים יש בן אדם הכוונה שלו מתבלבלת, תוך כדי המצווה, והוא חושב על דברים אחרים, צריך להגיד ביטול של כוונות רעות לפני שהוא מקיים, כמו שאנחנו אומרים, ביטול כל יום לפני התפילה, יש את הביטול שתיקן אותו בן איש חי, אותו הדבר רבותיי, אותו הדבר, כל מחשבה קטנה, כל פסיק, כל זיק, כוונות, יש דברים, ואני יודע על האמת ולא אבוש, שלא כתבתי בספר, כי אי אפשר לכתוב הכל בספר, יש דברים שהם אך ורק תורה שבעל פה. לא תורה שבעל פה מול המצלמות, תורה שבעל פה ככה one on one, בשבת, בערב שבת, כשאין את השואלים הקטנים, או שהשואלים הקטנים ישכחו. בדרך כלל הם שוכחים, אם זה לא מוקלט. אז זה בעזרת השם, כל אחד ישלים את החסר עם רבו, אבל העיקר נמצא כאן עיקרים גדולים כדי להוריד נשמות קדושות. היה לי, סיפרתי לכם, היה איזה אחד במיימי, בן 80, מתקשר אליי, אומר לי, הרב, אתה נותן לי חשק להביא ילדים. אז אני שמח בשבילו, היום חדש ימינו כקדם, היום קח לך סמים והכל עובד, מתקתק, אין שום בעיות, ברוך השם הוא ציווה ויהיו, כן. אז הקדוש ברוך הוא יעזור. בכל מקרה, אני שמח מאוד על זה, תודה רבה על הזכות הזאת ביחד איתכם לכתוב את החיבורים האלה ואת ה-USB החדש, ואני מקווה שתתמלאו בזה ובזרחם יראת שמיים עד עולם. עד כאן החלק הזה. טוב, הקדמה לקחה רבע שעה מהשיעור, אבל זה היה אחרי כל כך הרבה עבודה טעונה ומסיבית ואינטנסיבית, שהייתי חייב ככה להציג את זה בצורה הראויה ולתת לזה את הבמה הראויה לתת. אז ברוך שהגיענו והחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה, ואנחנו מצפים מעלינו למרום ומקווים שהקדוש ברוך הוא יוסיף עלינו כהנה וכהנה להמשיך להגדיל תורה ולהאדיר בארץ ובעולם בכמות ובאיכות, בתורה שבעל פה ותורה שבכתב. אז שבוע שעבר אנחנו התעסקנו במלחמת גוג ומגוג, והיום אנחנו רוצים להמשיך את הסוגיה, ושבוע שעבר האמת שהיסוד של מה שדיברנו זה תזמון המלחמה. ואנחנו דיברנו שתזמון המלחמה עתיד להיות בחג סוכות, וזה הטעם שגם בסוכות, בשבת, חול המועד, וגם ביום טוב של סוכות, אנחנו מפתירים את גוג ומגוג. את ההפטרה של גוג ומגוג אנחנו כמובן לא מוצאים, לא בתורה ולא בכתובים. אין בכתובים, אולי פה רמז, שם רמז. העיקר זה הנביאים שמתנבים מה עתיד להיות באחרית הימים, ושתי הנביאים העיקריים שמתעסקים בסוגיה המרתקת הזאת של גוג ומגוג, שתי אלה שזכו לראות בעין שכלם את המלחמה ממש. הקדוש ברוך הוא פשוט עשה להם ויז'ן והם ראו מה הולך לקרות. זה הרעיון של נביאים. יש נביאים שרואים רק סימנים ורמזים ועל זה מתבססת הנבואה, ויש נביאים שרואים את הכל כאילו הם נמצאים שמה. הקדוש ברוך הוא לוקח את אין שכלם, אצל הקדוש ברוך הוא אין זמן, מגיד מראשית אחרית, והוא פשוט תופס אותם, מראה להם כמו להבדיל להבדיל בטלוויזיה, אתה מעביר ערוצים, השם העביר אותו מההווה לעתיד, והם ראו את כל המלחמה, מה שעתיד לקרות, והעיניים שלנו למלחמה של מה שעתיד לקרות, זה העיניים של שתי הנביאים הגדולים האלה. הראשון זה כמובן יחזקאל הנביא, היה מנביאים הראשונים, ויחזקאל הנביא בשתי הפרקים הידועים שלו, גם בפרק למד ח' וגם בפרק למד ט', הוא מדבר על הנבואה הזאת, זה לא חזרה של אותם דברים, זה שתי שלבים שונים של המלחמה, ובהמשך השיעור אני אסביר את החילוק שיש בין פרק למד ח' ללמד ט' אצל יחזקאל. יחזקאל זכה והתנבא באחד הנבואות המרתקות האלה, של מלחמת גוג ומגוג, אבל גם שהוא היה גדול הנביאים יחזקאל הנביא, עד שהגמרא אומרת, ראתה שפחה על הימה שלא ראה הנביא יחזקאל בן בוזי, זאת אומרת שיחזקאל היה מגדול הנביאים, והענים בגולה, והפתחו לי ערובות השמיים, והראה את השם יושב על היכל וכו'. גם ישעיה ראה את הקדוש ברוך הוא, כמו שהגמרא מזכירה בחגיגה בדף י' ג', והראה את השם הנה יושב על כיסא רם וניסה ושולב ממלאים את ההיכל ועמות הסיפים וכל ההפטרה הידועה הזאת, ושואלת הגמרא במסכת חגיגה בדף י' ג', אומרת הגמרא, אז למה יחזקאל לא
חזקל סיפר את הפרטים ופירט והעריך והלשון הציורית שלו מתגלגלת והראה את הפנים וארבע כנפיים, שש כנפיים, שש כנפיים לאחד וכל אחד יש לו פנים והוא מתאר את כל המראה הגדול והנורא שהוא ראה שם בשמי מרום ואחר כך הוא זכה להתנבא בפרקים יותר מאוחרים על מלחמת גוג ומגוג. לעומת זאת, על ישעיה הנביא, אנחנו לא מוצאים שהנבואה שלו כל כך מפורטת. דיבר, ראיתי את השם, ושוליו יושבים, ממלאים את ההיכל, לא פירט. אומרת הגמרא, כל מה שראה ישעיה ראה יחזקאל, רק זה דומה לבן כרך שראה את המלך, זה דומה לבן עיר שראה את המלך, לבן כפר שראה את המלך. יש הבדל, כשאדם לא רגיל בנבואה, הוא מקבל הערות, אז הוא מתרגש מכל פסיק. בדיוק כמו שדוד המלך עליו השלום מבקש. אחת שאלתי מעט השם אותה אבקש, מה הוא ביקש? שבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. ולכאורה הפסוק תרתי דסתרי. אם אתה אומר שבתי בבית השם, משמע אתה לא אורח. אחרי זה הוא אומר לבקר בבית השם. משמע זה כמו ביקור. אז אתה רוצה לשבת או לבקר? לבקר זה once of a while. פעם בה אתה מגיע. ולשבת... שיבתי בבית השם, זה קוויה תד, כאן בבית המדרש. אז מה זה לבקר ולשבת? זה תרתי דסתרי. אז כולכם מכירים את הוורט שחזל אומרים שהוא ביקש לשבת, אבל לעולם יהיו בעיניך כחדשים. תמיד הוא רצה להתפעל, שתמיד אני אהיה כמו מבקר. בטוח שאתם כאן ירושלמים ואתם ראיתם את המבקרים של ירושלים, אפילו אם זה לא ניכר בעין, אבל ישר אתה מזהה אותם. אפילו אם אין לבוש אחר, ישר אתם, זה לא בגלל המצלמות הענקיות שיושבות להם, או בגלל הסטיקים עם הוואטסאפים שהם מצלמים, זה, לא בגלל זה. בגלל שהעיניים שלהם גדולות. עיניים של מבקר, עיניים של מטייל, עיניים גדולות מאוד. הוא פותח עיניים והוא משתומם ומסתכל ותראה את זה, ומתלהב מכל שטות. אתם יודעים, ראיתי אנשים מצטלמים עם התחנה המרכזית. מה ראיתם בתחנה המרכזית? אבל כל דבר מדהים אותם, כי הם תיירים, תיירים, מבקרים. אבל לעומת זאת, אדם שהוא גר כאן, אז צריך הרבה מאוד עד שהוא מתרשם, עד שראש העירייה יעשה לו פסטיבל האורות בלילה בירושלים, עד שהוא רואה את זה, הוא מתרשם, הוא כבר רגיל לחומות, והוא רגיל למואזין, והוא רגיל לתחנה המרכזית, הוא רגיל להכל. דוד המלך רוצה, שבתי בבית השם שאני אשב, אבל לעולם never get used to it. אני תמיד לא רוצה אף פעם להתרגל, אני תמיד רוצה לראות את התורה באורות חדשים. אז גם ככה, יחזקאל הנביא, כשהוא רואה את הנבואה הזאת על גוג ומגוג, הוא מתרגש, מה שהוא לא היה רגיל בנבואות, ובחזיונות ובמעלות ובמדרגות שהשם נתן עליו. כמו שכותב הזוהר לעדי, הזוהר שמות בדף אי. הזוהר כותב שירד יחזקאל הנביא והתנבא בחוץ לארץ, ומיד הזוהר תמע, וזה גם גמרא במסכת מועד קטן קפה, איך יכול להיות שיחזקאל מתנבא בחוץ לארץ, אלא אין נבואה בחוץ לארץ, נבואה היא רק בארץ ישראל. והזוהר מתרץ כמה תירוצים, זוהר ויצא פי בית, ויש בזה עוד כמה מקורות בזוהר, שהם רק מי שמתנבא בארץ ישראל, מי שהתנבא כבר בארץ ישראל יכול להתנבא בחוץ לארץ. אבל אם הוא לא התנבא מעולם בארץ ישראל, הוא לא יכול להתנבא בחוץ לארץ. ויש לזה עוד כמה תירוצים, וכמעט שיחזקאל הנביא זכה לנבואה כאן בארץ ישראל, הוא המשיך להתנבא כאן. יש מי שאומר נבואה לשעתה איתה. כיוון שהם היו שבורים, כתותים, ארוסים, ממש מיואשים. מחורבן הבית שעשה להם נבוכדנצר, הרי יחזקאל זה כמובן אחרי בית ראשון, אמרתי לכם שהוא נביאים ראשונים, אז הם כל כך היו שבורים, עד שהקדוש ברוך הוא אמר אין ברירה, חייב לתת ליחזקאל נבואה לשעתה גם בחוץ לארץ. הקדוש ברוך הוא כל התורה בידיים שלו, ברצונו מקיים, ברצונו מבטל, ביטל את הכלל שהוא אמר אין נבואה בחוץ לארץ, ונתן ליחזקאל הנביא נבואה כדי לנחם את הגולים. כך מובב בזוהר, כדאי לפתוח את הזוהר הזה, כי זה very fascinated one, מאוד מרתק. זוהר שמות בדף ה' ואילך, והזוהר מעריך הרבה מאוד על הנבואה של יחזקאל הנביא. חוץ מיחזקאל, עוד זכה לראות את הנבואה, ואנחנו רואים את גוג ומגוג מתוך העיניים שלו, זה הנביא זכריה. ובפרק י"ג, י"ד, שם זכריה הנביא מנבא ממש על המלחמה. יחזקאל מנבא על השלב הראשון והשלב השני של המלחמה, ולעומת זאת הנבואה של זכריה היא נבואת זעם. אבל לא זעם עלינו, זעם על אומות העולם, על הגויים, נבואה קשה ונוראה, כי זה החלק האחרון של המלחמה, ולה אנחנו ממש קוראים לב ליבה של מלחמת גוג ומגוג זה אצל זכריה, ולעומת זאת יחזקאל בשתי הפרקים הראשונים שלו, פרק הראשון, פרק למד ח', הוא מדבר על השלב הראשון של המלחמה שהם עתידים להגיע לארץ ישראל.
זה הפעימה הראשונה של גוג ומגוג. פעימה שנייה, מלחמה על ערי ירושלים, וזה ביחזקאל פרק למד ת' כבר. וזהו, כאן נעצר יחזקאל, ולא ניבא, לא זכה לראות, אולי זכה, אבל לא ניבא לראות את המלחמה בתוככי ירושלים. ומי זכה לראות מה קורה בתוך ירושלים במלחמה? זה זכריה. והנבואה של זכריה מדברת על מה קורה כבר כאן. והוא מדבר שם כמובן על, על, על פצצות וטילים, וכמובן לא בשפה המקראית של פצצות וטילים, בדברים רדיו-אקטיביים, ואתה רואה שאחד מחזיק את היד של השני, והיא עולה בידו, ולשונות תימק בפיהם, אתה רואים שיש פה כל מיני נשק בלתי קונבנציונלי, מה שנקרא, ואנחנו נדבר על השתי נבואות האלה, גם של יחזקאל, גם של זכריה. יחזקאל, הנבואה הראשונה על ארץ ישראל כשהוא מגיע, גוג ומגוג, נבואה שנייה על ערי ירושלים, ומה קורה בתוככי ירושלים, בתוך השלב האחרון של המערכה, זה זכריה, ואותם אנחנו ניכנס לתוך העיניים שלהם, לתוך הנבואה שלהם, ונראה מה עתיד לקרות. אז ברוך השם שבחר בנביאים קדושים ורצה בדבריהם הנאמרים באמת, ואנחנו כל כך שמחים על המלחמה, כי אנחנו מחכים לה, מחכים לה, זה טוב המלחמה. בלי מלחמה לא יהיה גאולה, אנחנו צריכים אותה. ולמה? הגמרא אומרת, זה לא שלי. אני מכיר את אלה שרוצים להגיד, לא, אבל שואה הייתה מלחמה, אבל כל הנבואות האלה זה בכלל לא קשור לשואה. לא התקיים אפילו נבואה אחת בשואה, אז איך אתה רוצה להגיד שהשואה הייתה גוג ומגוג? וחוץ מזה, אחרי גוג ומגוג צריך משיח צדקנו להתגלות. מי התגלה? בן גוריון? מי התגלה? לא, באמת, מה זה הבדיחה הזאת שהשואה הייתה זה? ולא היה שם חצי ממה שכתוב בגוג ומגוג, אז מה הבדיחה הזאת ש... שהשואה הייתה גוג ומגוג. כמובן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב, אז להצלחה, אמנון, להצלחתך בעזרת השם. אז נתחיל, בואו נתחיל בנבואה. קודם כל אמרנו שתחיית המתים עתידה להיות בפסח, ולכן אנחנו מנבים בפסח, חזון העצמות היבשות, זה הפטרה מאוד מרתקת. הנה אנחנו פותח את קברותיכם, מעמי, והעליתי אתכם מאדמת ישראל, והבאתי אתכם אל אדמת ישראל, ושמתי את ידי עליכם, וידעתם כי אני השם דיברתי ועשיתי. כל הנבואה הזאת מדברת על תחיית המתים, זה גם הטעם למה עוברים. מי משיב הרוח למוריד הטל, רמז לטל של תחיית המתים, שעתיד הקדוש ברוך הוא לקחת שם הוויה, יוד קי וו קי, ולהפוך את האותיות שלו, והאותיות האחרות זה קו וו למד וו. וקו וו למד וו, גים תריה, טל, זה טל שיורד על הקבר ומקים את תחיית המתים, זה הכל בפסח, כי בפסח יהיה תחיית המתים, הכל מתחבר. פשט וקבלה, הכל מתחבר ביחד. אחרי שהפטרנו בחג הפסח על תחיית המתים, חזון העצמות, עוברים לחג הסוכות ומנבים שמה את גוג ומגוג. בשבת חול המועד וגם ביום טוב חול המועד, אחד זה את יחזקאל והשני זה את זכריה, שתי הנבואות האלה שמדברות על גוג ומגוג. אז קודם כל, מי זה גוג ומגוג? מי אלה? מי האומה הזאת? מי זה עתיד להיות? מה אתם אומרים? אז בואו נראה. אז קודם כל צריך להבין שגוג ומגוג זה שתי דברים שונים. יש גוג זה המלך ומגוג זה הארץ. ככה הוא צריך לבוא מארץ מגוג. אז גוג, לך תדע. אני זוכר כשג'ורג' בוש היה בשלטון ב-United of State of America, אז אמרו, הנה ג'ורג' גוג. כמובן. ושהיה אובמה, אז היה איזה אחד, הביא את הפרצוף שלו ופרצוף של פרעו, הנה, בבקשה, זה מתאים. לא משנה שזה הפך שער הגלגולים לחלוטין. כי כשאני לימדתי אתכם שער הגלגולים, אני אמרתי לכם שאדרבה, הקדוש ברוך הוא משנה לו את הקלסטר פנים, כדי שלא יזהו אותו המקטרגים מגלגול קודם ויגמרו אותו. אז הקדוש ברוך הוא בכוונה משנה לו את הקלסטר פנים. אתה לא דומה לקלסטר פנים שהיה גלגול קודם. ולכן יש גם איזה אחד שהוציא ספר, אני מאוד אוהב את הרב הזה ומכבד אותו, אבל הוא הוציא ספר ככה לחזרה בתשובה, והוא מביא דמויות, תראה איך הפרצוף של זה מתאים לזה, והפרצוף שלו מתאים לזה. לא יודע, זה באמת צריך עיון מה מתאים, לא מתאים, כמובן, לא יודע. דברים בלי מקור, אני לא אוהב בלי מקור. אתם מכירים אותי, אני אוהב מקורות, לא אוהב דברים מצוצים ועזועים.
תביאו מקורות איפה צריך להיות פרצוף כמו הגלגול הקודם. זה בדיוק הפוך, לי יש מקורות שזה לא צריך להיות כמו הגלגול הקודם. ואני יש לי מקורות גדולים, לא רק מרבנו הארי, גם הבאתי מקורות מהזוהר. אז היום אתם מקבלים מרכבות קודש, אבל תחכו שיצא מעשה מרכבה, שזה יצא בשישה כרכים. יש חלק אחד שנקרא על הגלגולים, תפתחו שם ותראו את כל המקורות שהבאתי על עניין הגלגולים, וודאי שצריך לא לראות אותו דבר. אז גוג זה ודאי לא ג'ורג' בוש, וזה גם לא אובמה, בטח זה לא טראמפ, רציתם להגיד שזה טראמפ זה קורש, מלך פרה, לא, כמן, לא יודע מי ממציא את הדברים האלה, והוא הולך עושה לך גמטריות, ואם לא מסתדר לו עם הכולל, ולא מסתדר לו אז הכולל והכולל, ואם לא מסתדר לו אז זה בגמטריה קטנה, ואם לא קטנה אז זה עם הגמטריה הקטנה, וזה בלי האותיות, וזה עם... לא, לדחוק קביל של... בסוף הכל, אני אר סובל את הכל, וזה מביש, מביש, הפכו את התורה לממש, ממש קטנות, ממש קטנות, זה לא צריך להיות ככה. אם יש גמטריה יפה, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה, ציון במשפט תיפדה גמטריה תלמוד בבלי ושווה בצדקה בגמטריה גם תלמוד ירושלמי. כשאמרו לריסקרוב את הגמטריה הזאת, אמר זה ברוח הקודש הגמטריה הזאת. וזה בול, לא עם הכולל, בלי הכולל, עם האותיות, בלי הזה, בדיוק, תלמוד בבלי, תלמוד ירושלמי, שעל מה אנחנו ניגאל? על זכות התורה. ציון תיפדה בזכות התורה הקדושה, כמו שמוכח מהזוהר, זוהר פרשת ויתחנן דף רשעין, בזכות התורה אנחנו ניגאל. כך כותב גם הזוהר בפרשת ויקרא, בדף כף ב', אינתי ועיון בעיו, שובו איתיו. אז ממילא התורה, בזכות התורה, זה גמטריה מרוממת אותך, ברוח הקודש. אבל ההוא בלי הכולל, עם הכולל, בלי הגמטריה, עם האותיות, בגמטריה קטנה, עם הכולל דה כולל. הכולל דה כולל דה כולל. איזה כולל? תגיד גם הישיבה. זהו, לא. עם האותיות, בלי הזה, עם הזה. אז חבל, זה הופך את התורה להיות זולה וקטנה וחבל. התורה יפה ועשירה, תעמלו עליה, תמצאו בה הרבה טעמים. כמו שאומרת הגמרא במסכת פאה בירושלמי בדף ג', בפני שאין אתם עממלים עליה. וכך כותב הזוהר ויקרא בדף ז'. בכל מקרה, יצא מכאן שגוג זה המלך, ואין לנו מושג מזה, לא יודעים. ומגוג זה הארץ שהוא יבוא ממנה. יש היום ארץ שקוראים לה מגוג? יש איזה ארץ שבאותו מצלול? בגמטריה. טוב, אז יחזקאל הנביא מתנבא, בן אדם שים פניך אל גוג, ארץ המגוג, אז גוג זה המלך ומגוג זה הארץ, נשיא ראש משך ותובל וינבא עליו. ישר אנחנו הולכים לאברבנל, דון יצחק אברבנל, מרבותינו הראשונים, תכף אני אדבר בו גם, היה מגדולי פורטוגל ומגדולי דור גירוש ספרד ב-1492, שאיזבלה המרשעת גירשה את כולם ורצתה שדון יצחק אברבנל יישאר, והוא אמר לה, אם את זורקת את כל היהודים, אני לא נשאר פה. וגלה עם אחיו היהודים יצאו לגלות קשה מאוד בגלות ספרד, והוא כותב, דון יצחק אברבנל, מגוג מלשון נמוגו כל יושבי כנען, שזה אומה חזקה ועצומה, וברגע שתדע שהיא באה להילחם עליך, מעצם זה שאתה יודע שהם באים לבד, מת מהפחד רק מזה. זה גם הטעם שאני שאלתי, למה יעקב אבינו מסכן, הוא חלש, תלמיד חכם חלש, ועוד כמה נשים בכבשים, בא אליו עשיו עם 400 איש, וואלה מה? אתה צריך 400 איש? אתה לבד מפרק את כולם. מה, אתה צריך 4? טוב, תבוא עם אריה זוהם ויוסי הנואף. תבוא עם כולם, מה אתה מביא את כל ה-400 איש? למה כל ה-400 איש מהזה? הפרלמנט של השכונה, הבאת את כולם, גירת אותם, וגם בטח שילם להם, ואמר להם, הממון לכם, הנפשות לי. אז מה, למה? שיעקב אבינו, שהוא שמע, שבאנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך, ו-400 איש עמו, על זה ויצר יעקב, ויראה יעקב ויצר לו. רק מזה שהוא יודע שבא קהל רב להילחם איתו, על זה לבד הוא פחד. זה מה שכותב אברבנל, למה נקרא שמו מגוג לארץ? מלשון נמוגו כל יושבי כנען. רק אתה יודע שבאים עליך, נגמר. לדוגמה, שלא יקום ולא יהיה, כל צבא רוסיה, צבא עיר חזק, או צבא ארצות הברית, צבא חזק, כל אלה על אני יודע מה, יוון. מה זה יוון? כלום, על טורקיה. זה הפערים של, על טורקיה, אמן כן יהיה רצון. ועל המלך הרשע שלהם שהשם יוריד אותו במלכותו. אז כל הצבא, תוררתם, כל הצבא עליהם,
אז מה? אז אתם רואים שזה מלשון עמוק וקולש וקנן. רבי חיים משה לוצאטו עליו השלום, הרמח"ל, היה מקובל גדול. פעם אולי צריך לעשות לכם שיעור על מי היה הרמח"ל ועל איזה השגות גדולות הוא זכה אליהם. ויש לו בירוש על התורה, ובפרשת בלק אני מצאתי שהוא כתב ככה. מלחמת גוג ומגוג היא השליטה האחרונה של הסמכמם בעולם. הוא רואה שהוא עומד ליפול. יש תוספות יום טוב על מסכת אבות, שהתוספות יום טוב כותב שאדם לפני שהוא עומד להיפטר, הוא מתחזק ומדבר דברים של אדם בריא. אני לא יצא לי כאילו לקרוא, שלא יצא לי גם במציאות לראות את זה, אבל אני לא יודע, זה ככה באמת קורה, שאדם לפני שהוא עומד להיפטר, כמה דקות לפני הוא מדבר כמו אדם נורמלי, רגיל, הכל. הוא אומר, שכל הכוחות נפש חוזרים אליו בסוד אוסף רוחם יגבעון, אז קודם כל מוסיף להם את הרוחניות, מדברים, מתחזקים, ואז הוא נחתך ומת. כמו הנר, לפני שהוא דואך, הוא חזק, ואז הוא דואך. בדיוק אותו דבר. ככה עתיד להיות המלחמה האחרונה. סמכמם, לפני המחיקה הסופית שלו, הוא יתעורר להתחזק יותר בעולם, וזה גוג ומגוג. ככה מבאר הרמח"ל. שכמו אדם לפני שנפטר, זה לא המילים שלו בדיוק, אבל אני הוספתי את זה, כמו אדם לפני שנפטר הוא מתחזק, ככה סמכמם לפני שהוא עומד לעבור מהעולם הוא מתחזק, וזה המלחמה וזה השליטה שלו לשלוט על הקדושה, ואז יהיה הבירור האחרון. למה השם צריך מלחמה? תביא את הכל בנחת, שיהיה בשמחה. יבוא עכשיו איזה סקשן מגיהנם, כל הזה כמו עם סנחריב, וישן ויקום כולם פגרים מתים. קודם כל, זה ממש תוספת שלי שלא כתובה בשום ספר, אבל כשנהיה ראויים כמו אז חזקיה המלך ודורו שלמדו שישה בתלית אחת, אז אולי נלך לישון ונקום וכל האויבים שלנו מתו. אבל מה נעשה שהדור הזה מיוחד? אז מה נעשה שיש לנו את אלה עלינו על הראש שלנו, אתם יודעים, בית הזה שמה, ש... עוד יש להם אומץ לומר שכמו שעושים יום הזיכרון לחללי צה"ל, צריך לעשות יום הזיכרון לשהידים. ונתנו פסק שלהם שחייב לעשות יום הזיכרון גם להם, גם הם אזרחי מדינת ישראל, גם להם צריך לעשות יום הזיכרון. מה יותר מגוחך מזה? זהו, ואני לא יכול לדבר יותר. אתם לבד, וידך זיל גמור. לאן הגענו? לאן הגענו? אז ראש הממשלה אמר להם, איך זה יכול להיות? אבל זה, איך אתה משווה את הדם של הבנים שלנו לדם של מחבלים, של אנשים שהם רוצחים? אבל בית המשפט היפה והנאור החליט, לא. אין, הם גם אזרחי מדינת ישראל, עושים גם להם יום הזיכרון. עכשיו, 100 משפחות פלסטיניות של המחבלים יגיעו לטקס יום הזיכרון וידליקו להם זה, וינציחו את ההרוגים שלהם כמו שמנציחים את ההרוגים שלנו. איזה בדיחה, פרדוקס, פשוט אין, לא יודע מה, איך, אין מילים, אין פשוט, הפך כל ההיגיון. עבדים אשלו, באנו פרקן מידם. אז יצא מכאן, שאנחנו לא דור, הקליפה מתחזקת, נכון, אז אנחנו לא דור כאלה שאני אלך לישון וכל האלה ימותו. אז הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות בירור. שלוש מטרות מצאנו, למה הקדוש ברוך הוא צריך את זה שיבוא במלחמה? מטרה אחת, שהיא המטרה העיקרית של כל המלחמה, גילוי וקידוש שמו בעולם. והתגדלתי והתקדשתי לעיני גויים רבים, ונודעתי לעיני גויים רבים, וידעו כי אני אדוני. על ידי האותות והמופתים שעשה הקדוש ברוך הוא במלחמת גוג ומגוג, הקדוש ברוך הוא עתיד להתעלות. מה, הוא לא התעלה כי גאו גאה סוס ורוחבו. אומרת הגמרא, כי גאו גאה, קדוש ברוך הוא הרים את השם שלו כשהוא עשה להם כאלה ניסים. אבל הרים את השם שלו כבר בעשרה מכות במצרים. לא דומה, לראות קובים של מים נפתחים. זה היה 10 ניסים נעשו לאבותינו במצרים ועוד 10 על הים ועוד 10 במדבר. הניסים שהיו על הים, 10 היו מפעימים. ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה להרים את השם שלו. כשהוא מרים את השם שלו, זה על ידי אותות, נורא תהילות, עושה פלא. וכשהקדוש ברוך הוא עושה פלא, אז ממילא השם שלו מתקדש. זה הטעם הראשון, למה צריך שזה יהווה במלחמה. לכאורה, אז שהם ימותו ותעשה לנו פלאות אחרים. אני יודע, פתח את הים, זה. כשבן אדם נחנק, דיברתי על זה שבוע שעבר, והקדוש ברוך הוא בא ומושיע אותו, יש לזה יותר עיקר לישוע. כשקשה לך וצר לך ומישהו בא להציל אותך כשאתה בצער וצרה וצוקה, יש לזה יותר.
בעומק הדבר, שם של הקדוש ברוך הוא התקדש על ידי סנחריב ועל ידי פרעו ועל ידי טיטוס ועל ידי כל הרשעים שהם רצו להרוג אותנו ולהשמיד אותנו, ובסוף תלו אותו ואת בניו על העץ. אם לא היה המן הרשע, לא היה לנו פורים. לא היה לנו את ההבנה שהקדוש ברוך הוא נמצא גם בתוך החיים שלנו, גם באסתר. אם לא היה פרעו, לא היה פסח. אם לא היה אנטיוכוס, לא היה לנו חנוכה. נמצא שהניסים הם באים מתוך החשיכה, מתוך האפלה, יש קידוש שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. ולכן צריך שזה יהיה מלחמה בצער, ואז על ידי זה הקדוש ברוך הוא יתקדש. טוב, טעם שזה גם הטעם, דרך אגב, למה אומרים, אומרת הגמרא פסחים קופיות ח' עמוד א', לא לנו, אדוני, לא לנו, כי לשמך תן גבוד, אומרת הגמרא, זו מלחמת גוג ומגוג. אז תראה, עכשיו הבנתם למה הגמרא אומרת שזו מלחמת גוג ומגוג. למה? כי לשמך תן כבוד, התגדלתי והתקדשתי, יש כבוד להקדוש ברוך הוא כשיש את המלחמה. טעם שני, וזה טעם יותר מעניין, כל הטעמים מעניינים, להיפרע מכל הרשעים. הגיע הזמן מה שנקרא day pay, pay day, whatever, הגיע הזמן לשלם. עשקתם, עמדתם, מי יכול להוריד אותם אלה בשלטון? שיכול להוריד אותם? הם השולטים. מי שיכול לעשות לו? קודשא בריך הוא. הוא מעדה מלאכין ומריד מלאכין. מה שהוא רוצה הוא יעשה. ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה להתנקם, קודם כל בערב רב שהם התעללו בבנים של הקדוש ברוך הוא, וב' שרפו את ביתו, כל הגויים, החל הבית מקדש שומם, גיגלו את בניו, ארגו אותם, טבחו בהם, השמידו אותם, הכניסו אותם לתוך תאי הגזים, משהו, דברים איומים, הנה, רק היינו ביום השואה, שבוע שעבר. אתה רואה דברים איומים, ומה שאתם רואים וציפרו לכם, זה אפילו לא חצי ממה שהיה שם באמת. מה שהיה שם באמת, אנשים, מה? לא רוצה להגיד לכם מה שאני כן שמעתי, מעדויות שאני כן שמעתי, לא רוצה. יש יד ושם, זה מוזיאון מאוד חשוב, מאוד יפה, אבל הכל בעדינות. הכל בעדינות, לא להבעיל את הצופים, לא להבעיל, הכל היה להם מחשבה שלא לפגוע בנפש, לראות דברים מכוערים. אז זה להבין, אז יש הרבה נעליים, אתה יודע, כל הנעליים האלה שייכים לאנשים, אז מנסים להמחיש לך as much that they can, כמה שהם יכולים הם מנסים להמחיש לך, אבל זה עדיין בעדינות. אני הייתי במוזיאון בוושינגטון בארצות הברית, ויצאתי משם מזועזע, מזועזע, יותר מיד ושם. אז מי שנמצא בוושינגטון, כדאי לו ללכת למוזיאון ההוליקוסט, שם בארצות הברית, יש שם אפילו טלוויזיה שהם מראים לך מה הם עשו להם. עכשיו, הטלוויזיה הזאת שמו מסביבה חומות גבוהות, שאם יבואו ילדים שלא יראו את הטלוויזיה הזאת. מה אני אגיד לכם? אתה מזועזע, מזועזע. מה שהם עשו שם, נשים בהיריון, היו חותכים להם את הבטן, לוקחים את התינוק, שמים חתולה בתוך הבטן שלהם. דברים שלא רוצה לזעזע אתכם, מה שעשו אלה הרשעים. והכל יפה, אינטליגנטים, אינטליגנטים אלה. שמים שופן, איידן, בח, מוצרט, ובתוך המשרפות, שם מוקשבים. אפילו מי שקיבל מכה מהדלת, אמרו לו סליחה, בחשיפה פלא, חד ועד. גם היה גרמנים צרפתים, הכניסו שם. מה חשימם? מה הקדוש ברוך הוא לא ירצה להיפרע מהם? ודאי שכן. זוהר אמור, בדף פי ח' עמוד ב', חמוץ בגדים מבצרה, בגין דמינה נפקו אוכלוסין דאלמה לחילה על ירושלים, והנה נשארו לאוקדה היכלה, ואלה הישמעאלים הרשעים שרפו את היכלו, ובני אדום מפגרין שורין. דכתיב, ערו, ערו עד היסוד בה. מה פירוש המילה ערו? ערו זה תשחיתו, עד היסוד בה. אם מחשימו, טיטוס לא רק נרגע להחריב, מה עשה נבוכת נצר? החריב את הבית והלך. טיטוס לא ככה. טיטוס אמר, לא רק את הבית אני מחריב, את כל ירושלים אני לא ישאיר באבן. אבן. אז הוא החריב את הבית, אבל החריב את כל ירושלים הוא שבר, חוץ מהכותל המערבי שהוא לא הצליח לשבור, כי עשה את דוד המלך מהכסף של העניים, כמו שאתם מכירים. אבל את כל ירושלים הוא החריב לו, השאיר אותה יהיה חורבות. ולכן, על זה נאמר, זכור השם לבני אדום, את יום ירושלים, ההורים ערו ערו, עד היסוד בה, את הכל תשחיתו. אז הקדוש ברוך הוא רוצה להיפרע מהם, מה שהם עשו לעיר האלוהים. ורם הוא אבני יסוד, העדה הוא דכתוב זכור השם לבני אדום. אז זה הקדוש ברוך הוא רוצה להיפרע מהם, וכך כותב גם הזוהר בשלח, דף נולחה, תאמר רבי שמעון, זמין קודשה בריחו להחייאה לכל עינון מלאכין דאקו לישראל ולירושלים. זה פלא.
טיטוס, בלשצר, נבוכדנצר, אמן, היטלר, כל הרשעים שקמו לישראל, ערפאת, מח שמו, שהיה מדבר שתי שפות, עליונה ותחתונה. זרע עמלק. ואלה שחתמו איתו את הברית באוסלו, מה שיש לי לספר לכם. רק מה אני יכול? אי אפשר לדבר. אי אפשר לדבר, לא יכול לדבר. אין, אה? אופי. פרפראות על התורה יש לך גם או רק בקליפה? נמסה. אומר הזוהר שהקדוש ברוך הוא את כולם מחזיר לתחיית המתים, מחיה אותם, מגלגל אותם. זה הפשט, מה זה להחיה? מגלגל אותם. עכשיו, מה שהוא יעשה, אני לא יודע אם רואים את זה, אני לא יודע אם הם עדיין בעולם, אולי הם כבר תינוקות, אולי הם עדיין שולטים. מה שהוא יעשה, יחזיר את מלך פרס, להיות תינוק פרסי, שיעלה ולהיות הראש ממשלה של הפרסים. פרעו יהיה ראש הממשלה של המצרים. וככה את כולם הוא מחזיר בכל הדורות, עד שכולם יתנקזו לאותו הדור, יהיו הראשים של אותו הדור, ומהם עכשיו הוא בא להיפרע מהם. זאת אומרת, כי אין שום דרך אחרת, למה במקום המשפט שם יהיה הרשע, לא מספיק להיפרע מהם בגיהנם, בכף הקלע, אתם שפכתם את ירושלים, הרסתם את ירושלים, שם המשפט שלכם בירושלים. ולכן הוא יביא את כולם למקום המשפט, שם יהיה הרשע, איפה שהם חטאו, שם, במקום שהגנב גונב, שם הוא נתלה. איפה שמצאו אותו גונב, תולים אותו שם, במקום שהוא גנב. איפה שהוא פשע, גם אמרתי לכם את זה בגלגולים, אדם שחטא, נגיד, סתם דוגמה, משקף זכור, שהוא צריך להתגלגל בשפן או ארנבת, הוא לא יהיה שפן או ארנבת בסין, אם הוא חטא בנפל. הוא יהיה שפן וארנבת בנפל. במקום שהוא חטא, שם ככה, ככה ליבי אומר לי, אגם שלא ראיתי לזה דברים ברורים. דף נונחה עמוד בית בו זוהר בשלח, אמר רבי שמעון, זמין קודשא בריך ולאחיה לכל עניין מלאכין דאקו לישראל ולירושלים, לאנדריאנוס, מה עשה אנדריאנוס? החריב את ביתר 52 שנה אחרי חורבן בית שני, אנדריאנוס, ללופיונוס, מה הוא עשה? זה הקיסר שהרג את העשרה הרוגי מלכות, ימח שמו. נבוכדנצר, חריב בית ראשון. סנחריב, הגלה את עשרת השבטים. ופרעו, שחט 150 תינוקות בבוקר ובערב רחת בדמה. כולם בקיצור. ולכל שאר מלכים דאמין דהחריבו ביתה. ולשאל תלק כקדמיתה. ראיתם מה הוא כותב? ולשאל תלון כדי בקדמיתה. לתת להם שליטה כמו לפני זה כשהם שלטו. והתקנצ'ון אימהון שאר אמין, וזמין קונצ'ה בריחו להתפרע מיניו בדגליה סחרני ירושלים. עתיד הקדוש ברוך הוא להיפרע מכולם סביב ירושלים. הדאו דכתיב, זאת המגפה אשר יגוף אדוני את כל העמים אשר צבו על ירושלים. אומר שם הזוהר, יצבעו על ירושלים, לא נאמר, צבעו על ירושלים. צבעו על ירושלים בעבר כבר, בגלגול הקודם שלהם הם באו על ירושלים. לכן הקדוש ברוך הוא יחזיר אותם עוד הפעם ויפרע מהם. זה הטעם השני, למה צריך מלחמה? טעם שלישי, למה צריך מלחמה? צירוף. צריך לעשות צירוף של הכוחות. יש רשעים, יש גרי שקר, שהם סתם מתגיירים בגלל טובתן של ישראל, רוצים לבוא לפה. ויש גירות אינסטינקט, אני הייתי רב במיאמי בארצות הברית, היה אחד, רצה להתחתן עם גויה, אז הוא ביקש ממני לדבר עם הבדין התקשרו אליי, אמרו לי הרב מאיר, אתה מכיר את הבחור הזה? אמרתי להם פחות או יותר, הוא לא בא הרבה פעמים לשיעורים, הוא בקושי אני רואה אותו בבית כנסת, אז הוא אמר, אז הם אמרו, אנחנו לא מגיירים לעולם עד שהוא לא חזק, מה הוא חילוני, יגייר איזה אחת, מה הוא יגייר אותה? שהיא תהיה חילונית כמותו? אז מה עשית בזה? מה הוא ילחח מבית הקנתם? אז רוצים לראות שהוא בא לשיעורי תורה, הוא בא לזה, והוא בא, עוד אומר לי הרב, אני צריך שאתה, תעשה לי טובה. אמרתי לו, מה אתה צריך טובה? נשמור לך על הילד איזה שעה? מה צריך טובה? אבל היא תגיד שאני מגיע לשיעורים, שאני בסדר, למה יש? אתה מכיר אותי, מה? אתה מכיר את אבא שלי שהוא בא לפה? אמרתי לו, אבא שלך בא לפה, אבל אתה, איך אתה בא לפה? אז הוא אומר, הרב, די, דרך אגב, הבאתי לך פה איזה משהו לחג, זה לא קשור לזה הרב. זה לא קשור לזה. הנה, בבקשה. אמרתי לו, אתה מה אתה יכול להשאיר? אבל אני לא, סתם. לא לקחתי. ברור שלא לקחתי. מה אתה רוצה שאני אהיה, איך אני אעמוד לפני הבדין בשמיים?
איך אני אדבר, מה אני אגיד לקדוש ברוך הוא, שמה, בשביל כסף אני נתתי יד לזה? אז זה לא אשמתי, זה אשמת הבית דין שהם יבדקו, אבל הם ישאלו אותי. הוא בא לבית כנסת, הוא מגיע פעם בבלו מון, מה שנקרא, פעם בשנה. מגיע לזה, ובקושי גם, כל הזה הוא בוא אליך, הוא אפילו לא קורא. אז איך אני אתן לזה יד? נו, ברור. היה איזה אחת בניו יורק, שהוא גם כן היה חילוני כזה, ואשתו גויה, התגיירה, אחרי שהיא כבר הייתה אשתו, התחילה ללכת לשיעורי תורה, התחזקה, התחילה לכסות את הראש שלה, והוא אמר לה, בונה, פה לא יהיה כיסוי ראש, פה לא יהיה. אמרה לו, אבל אני יהודיה, אני רוצה לשים כיסוי ראש. אמר לה, לא יהיה. הלכה לשיעורי תורה, התחילה להעביר שיעורים לנשים הגויה. התחילה להעביר לשיעורים עד שהתגרש ממנה. לא יכל לסבול אותה. התחתנה עם אברך, יש לה היום 10 ילדים בניו יורק, חרדית, מעבירה שיעורים גויה שהתגיירה לשם שמיים, והוא הלך התחתן עם גויה אחרת. והגויה האחרת, אני חושב, רצתה להתגייר. אמר לה, מנוע דג'אווה. One time, it's enough. That's it. תראו מה זה, עשתה לו בית ספר. גויה, גייר אותה. זהו, יש גרים שמתגיירים לשם שמיים, ויש גרים, איך אומרת הגמרא במסכת קידוש עיניים, קשים גרים לישראל כספחת. למה? הורסים לנו את הקופה של הזכויות. אין, אני מכיר אחת בקהילה שלי שהוא גייר אותה לא קשור אליי, הלך גייר אותה אינסטינקט, איך שהוא גייר אותה אינסטינקט, פרוצה, לא מכסה את הראש, לא שומרת כלום, שום דבר, והיא יהודיה. אז מה, אנחנו לא מספיק לנו הזכויות שלנו, המצב על הפנים, עוד נוסיף גם עליהם, עוד גרים, זה מה שחזל אומרים, זה רמב"ם מפרש שם על המשנה, בקידושין, קשים גרים לישראל כספחת, שמתגיירים לא לשם שמיים. לעומת זאת, רבי אברהם הגר, שם בתוספות, מפרש, קשים גרים לישראל כספחת, כי כשמתגיירים, מתגיירים לשם שמיים, ומדקדקים במצוות יותר מהיהודים. אז ממילא יש כתרוג על היהודים, אז זה אולי המקרה הראשון של דיברנו עם האיש שהתגיירה לשם שמיים. יש בזה הרבה. אז הקדוש ברוך הוא, כל הגרי שקר, יאללה, צריך להעיף אותם מכרם ישראל. גויים ממש מדברים עברית, גם זה יש לנו פה במדינה. המון גויים שמדברים עברית כמוני כמוכם, כזו עברית. היום אנחנו לא מדברים לשון הקודש, יש לשפה שלנו מאוד מעורבבת עם העברית של בן יהודה. אליעזר, זכותו יגן עליו, איזה שם של תנא הוא תפס, אליעזר בן יהודה, כופר. טוב, פעם אולי נדבר, הוא היה ביוק בזמן של הרב קוק, והרב קוק ניסה לחזק אותו ולא הצליח, יש דיבור איתו. אליעזר בן יהודה, הוא שיבש את השפה והכניס בה הרבה אלמנטים אחרים, ויש לנו הרבה סלנגים שאספנו מהדרך, ואני לא מדבר על הסלנג הרחובי של ימינו, אבל יש לשון קודש תאורה, יש הרבה כאלה, מדברים עברית. גויים מדברים עברית, וזה קורה הרבה, שזוג רוצים עכשיו לאמץ ילד, הולכים לך אני יודע מה, למזרח, מביאים משם איזה ילד, ומביאים אותו לפה, לא עבר שום גיור, לא עבר כלום, הכניסו אותו לבית ספר, הכל, וזה גוי שמדבר עברית, רגיל. מה תעשה עם כאלה? יש גם שתי גברים רוצים לאמץ, גם זה יש לנו היום, והעולם נותן לזה יד. היה באוסטרליה בחורה שגודלה על ידי שתי בנות כאלה. לא היה לה אבא אף פעם, שתי אמאות, אחד אמא נשית ואחד אמא גברית, אבל זה היה לה רק שתי אמאות. בגיל 25 היא יצאה, עשתה עצומות בעולם וצעקה, אני מקובלת על כל המין האנושי שאתם הרסתם לי את החיים ומעולם לא ראיתי מה זה אבא ושיבשתם אותי ויש לי צלקות בנפש ואני לא אסלח לכם שאתם נתתם לזה יד. הנה בחורה שבאמת עברה את זה. אז אתם עוד רוצים לתת יד לזה שאלה, שתי המוקיונים רוצים ללכת להביא מזה, לגדל ילדים? איזה דבר זה? זה הפך, עזבו יהדות, הפך היושר, הפך האנושות. רק מה? זהו, הכל, אוי ואבוי תדבר עליהם, אוי ואבוי. תפתחו בשו"ת מרכבות ארגמן חלק א', המהדורה השלישית ברוך השם. בסימן למד ב' כתבתי תשובה ענפה על משכב זכור ועשיתי ממש תשובה חדשה על כל הסוגיה הזאת. כדאי לפתוח את זה כי זה מאוד מאוד מרתק. זו תשובה מאוד מרתקת, שעבדתי עליה מאוד קשה ותחקרתי בחורים שעברו את זה. אבל ללכת לגדל ילדים? מה, לא כואב לכם לב על הילד שלו שיגדל גם עקום כמוכם? זהו, עכשיו אתה תדבר עליהם, יצאו עליך. מה, לא אמרתי, הרב עמר פעם דיבר, הוא רב של ירושלים, אם הוא לא ידבר, ידונו אותו בשמיים, מה זה לא ידבר? אתה חייב לדבר, אוי ואבוי לך אם אתה לא מדבר. וכל הרבנים שיש להם תפקידים, תדברו,
זה התפקיד שלכם, לדבר. מה רב? תמונות וחיוכים? תוכיח! בשביל מה אתה שם אותך בכיסא שלך? מה, אין לך פחד מהקדוש ברוך הוא? תראה את הרב עובדיה, היה לו פחד ממישהו? מעולם לא עשה חשבון לאף אחד. צריך להוכיח, הוכיח. יפטרו, שיפטרו. ממי אתה מפחד? לא מהקדוש ברוך הוא? איפה יראת שמיים שלכם? אני מזדעזע. רק מה? אסור. אתה צריך לבוא עם הבגד. טלפון, ברכה והצלחה, זה הכל כסתחים. ואיפה התפקיד של רב? להבדיל אלף אלפי הבדלות. שמעתם פעם את המסיתים המוסלמים, איך הם מדברים? להבדיל. בכל הכוח, בברץ, בזה, ועל יעוד, על כבר יעוד, ועל יעוד. נו מה? למה אתם, למה? זה, מה, הקומר יותר טוב מהרבי? הקומר ייתן תוכחות לאנשי עירו במה שהוא מאמין, באידיאולוגיות שהוא מאמין בהם, והרבנים לא ייתנו את זה? אז למה שמו אותך איפה שאתה? בשביל מה שמו אותך? אתה לא רוצה, אז תרד למטה, אבל אתה כן רוצה, אז אתה שם, אז תדבר. אסור לדבר גם על זה. למה? גם זה ילך ויגיע לאוזניים הלא נכונות, ואז כבר מסמנים. זהו. אז עכשיו יש גרי שקר, צריך להעיף אותם מעם ישראל. יש רבני שקר, שגם הם ערב רב, ורשי כותב את זה מפורש, ויש לי לזה הרבה ראיות, שגם יש כאלה ערב רב רבנים, שגם זה הקדוש ברוך הוא צריך להיפרע מהם ולהוציא אותם מכרם ישראל. יש גויים ממש מדברים עברית, מה שהזכרתי, גם אותם צריך להוציא מעם ישראל. ואת עלית על כונן הערב רב, שאומר הזוהר, קשים הערב רב לישראל יותר מאומות העולם. למה אומות העולם זה מבחוץ, ערב רב זה מבפנים. מה? איזה פסק מגוחך מה שהזכרתי מקודם לעשות יום הזיכרון לשהידים שרוצחים אותנו, אה? לא, בוא תסביר לרציונל שעומד מאחורי זה. אם לא, out of the nowhere, out of the blue. אתה לא יכול להבין את זה, אתה לא יכול להבין את זה. איזה היגיון יש בזה? שום היגיון, אין היגיון. נעשה יום הזיכרון לשהידים שרצחו את הילדים שלנו ונעשה להם כבוד. זה היגיון. אז זה כל הערב רב, אלה חסרי ההיגיון, הקדוש ברוך הוא. לא אנחנו, הקדוש ברוך הוא מהשמיים ממעל יבוא לעשות מיפוי. ויש גם יהודים שלא ראויים לראות בטובתן של ישראל. כל מיני פושעי אומות העולם, פושעי ישראל, כל אלה שהיו אחראים על חילולי שבת המוניים, על מצעדים למיניהם, על כל מיני דברים רעים שהקדוש ברוך הוא אומר, מסנייך ומחרבייך, ממך יצאו, צריך להוציא אותם ממך. אז את זה הקדוש ברוך הוא יוציא אותם. זה שלושה סיבות למלחמה. סיבה ראשונה הייתה הקידוש שמו, סיבה שנייה להיפרע מאומות העולם שהחריבו את הבית שלו, וסיבה שלישית לברר את כנסת ישראל. אז שאלתי לפני זה ולא עניתם לי עדיין, מי זה גוג? רב בנימין, מי זה גוג? כן, ארצות הברית זה גוג? מה, ככה, פסה, יותר שייך להגיד איראן, אם כבר. אז מי זה מגוג? פוטין? אז בוא נראה. ביומה בדף י' עמוד א', הגמרא אומרת, חז"ל מזהים את האומות שבפסוק, בני יפת, גומר ומגוג ומדי ויוון ותובל ומשך ותירס. כל אלה חז"ל הולכים ומחפשים לנו מי אלה. אז כתוב בפסוק, בני יפת, גומר ומגוג. אז קודם כל הנה הוא נזכר בתורה, זה אומה קדמונית שנזכרת בתורה. אז חז"ל שואלים, מי זה אומה גוג שנזכר בפסוק? גומר זו גרמניה, מגוג זו קנדיה. זה מה שהגמרא אומרת. עכשיו, קשה מאוד לתאר שגרמניה זה גרמניה וקנדיה זה קנדה שאנחנו מכירים היום. נראה, לא יודע, אבל נראה קצת שזה בכלל לא שייך למה שאנחנו רואים למציאות הרוחשת היום. להגיד שקנדה זה גוג ומגוג, לא יודע, נראה מאוד עזוי לתאר את קנדה בתור מגוג. ירושלמי מסכת מגילה, תראו מה מצאתי, בפרק א' הלכה ת', גומר זה גרמניה, אותו דבר. מגוג זו גיטאיה, ג' י' ת' י' י' א', גיטאיה, מי אלה? לא יודע. יוסף מתתיהו כתב ספר שלו יוסיפון, וזה ממש ספר חשוב מאוד, והוא היה, היסטוריון שכתב את כל מה שהוא ראה בזמן החורבן, ספר כל כך חשוב, ובחלק שנקרא קדמוניות, בחלק א' פרק ו', הוא כתב, הסיקיטים בערי קפקז הם מגוג. אז מגוג זה קפקזים.
למה יש כאלה שמחייכים? לא הבנתי. קפקזים. אם הם קפקזים, אז כנראה הם מבילים. יכול להיות. ולמעשה, כל בר דעת מבין שהיום לשים את האצבע לזהומה ולהגיד, זה הקפקזים של פעם, או זה הגרמניה, או זה הגיטאיה, מגוחך. מגוחך. כמו שכותב המלבים, יחזקאל, פרק למתחד, גוג וכן ארץ המגוג, לא ידענו עתה מי הם, והם אינם נימולים, והם התעוררו באחרית הימים אחרי שיחזרו ישראל לארצם וישבו בה בשלווה. וזה יהיה בהתעוררות על פי השם. קודם כל, מה שהוא כותב פה זה נבואה מבעילה. איך אפשר לכתוב שישובו ישראל לארצם וישבו בשלווה? אתם יודעים איזה היגיון צריך לכתוב דבר כזה? הוא מדבר שהיינו בגלות, הוא בגלות. אין ישראל. כל ישראל מפוצרים בכל ארצי העולם. ישובו ישראל לארצם וישבו בשלווה, זה מה שאנחנו היום. בהנחה שזה שלווה. על זה הוא מדבר. ואז התעורר, זה מדהים מה שכותב המלבים. מה ראשי התיבות מלבים? רבי מאיר בן... יהודה לאי. איפה אתה? לקחת אותנו לרוסיה, הוא בכלל היה טוב, הוא היה בוורשה האמת. אבל לא יהודה לאי, יחיאל. יחיאל זה תימני, לא? אז איך רוסיה קיבל יחיאל? לא, אבל היה רבנו יחיאל, היה אשכנזי. טוב, שאלה. רבי מאיר ליבוש בן יחיאל, והוא למד בוורשה, הוא שימש שם בכמה קהילות. בשנת 1860, המלבים מונה לרב ראשי של בירת רומניה. מה הבירה של רומניה? בוקרסט. בוקרסט. יפה, הלוואי גם מגמרות ככה היית בקי. בוקרסט. היה איזה אחד שאמר לי, בחור אינטליגנט, כיפה סרוגה, דווקא מאוד נחמד, הוא אמר לי שהוא הלך לחמיב, חמיב רצה לבדוק אותו אם הוא בחור אינטליגנט. אז איך בודקים אם בחור אינטליגנט או לא אינטליגנט? אז זה המבחן שלו. אל תנסו את המבחן הזה על החתנים המורתדים שלכם, אבל זה המבחן שלו. הושיב אותו ואמר לו, מי זו בירת גרמניה? מי זו בירת רומניה? מי זו בירת רוסיה? מי זו בירת צ'כיה? מי זו בירת סין? מי זו פורת יפן? והוא היה צריך לענות לו על הכל במקום. אין גלגל הצלה, אין חצי חצי, אין חבר טלפוני. חייב מיד לענות לו, ואם לא, לא עבר את המבחן. והוא ברוך השם ידע את הכל כמו זה. ידע ישר, טיק טק ענה לו, אמר לו, או, איזה תלמיד חכם! או, הרים אותו על כפיים, ותלמיד חכם, אני יודע, זה מה ש... טוב, בוקרסט, בבירת רומניה, הוא היה הרב שלה, והוא לחם בעוז נגד הרפורמים המלבים, והם לא נשארו חייבים לו הרפורמים הרשעים, לא נשארו חייבים לו, העלילו עליו עלילה, ונגזר עליו מעט עצר מוות. מוות, והוא היה אמור למות, כבר הכניסו אותו לגרדום, והוא היה צריך לצאת להורג, ואז הקדוש הנורא סר משה מונטיפיורי התערב פה, כי סר משה מונטיפיורי היה לו קשרים all over, היה מקושר לכל המלכים, והיה ביליונר, סר משה מונטיפיורי, ביליונר. אם הכסף שלו היה נכנס, היה משחד אנשים, היה צריך לפתוח דלתות, טק, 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 כל המפתחות. הכל, הוא קיבל תואר סר מהמלוכה האנגלית, כמובן, וסר משה מונטיפיורי, הרב עובדיה, כותב עליו הרבה דברים יפים, ביביע העומר שלו. כי מדומני חלק זין, סימן למתת ביורדיה, שם הרב כותב שם שהוא בנה בירושלים שבעה שכונות, כל השכונות שנקראות משה זה על שמו, ימין משה, מזכרת משה, משכנות שעננים, זה גם הוא כתב, קריאת משה, כל המשה זה הוא, והוא נתן חינם אין כסף, בואו תגורו. חינם אין כסף, גם ימין משה, זה היה הכל, הוא בנה את הכל. היום הוא לא היה מאמין בחלומות הפרועים שלו שבית יעלה שמה 10 מיליון שקל. שהוא מחר את זה, הביא את זה חינם לאנשים. האומללים הספרדים היו יושבים שם, מסכנים היו יושבים שם, סבלו את כל התותחים של הירדנים, ואחרי שברוך השם נהיה שלום וסגסוג, באו הסוסייטי, העיפו אותם לקטמון, ולקחו את הכל שם, עשו להם שם... אנשי רוח. הרבה רוח, הרבה חמין. מה נעשה? בקיצור, סר משה מונטיפיורי עליו השלום, הוא גם בנה את האבנים הקטנות בכותל למעלה, הוא גם בנה את הקבר של רחל אמנו, את הצורה של הקבר, הוא קבור ליד לונדון, חצי שעה נסיעה מלונדון. אני הייתי בלונדון,
אז מישהו אמר לי, בוא ניסה לקבר של סר משה מונטיפיורי. אמרתי לו, כמה זמן זה מפה? אמר לי, זה אולי 40 דקות מפה. הייתי בלונדון. אז אמרתי לו, לא, 40 דקות אני לא נוסע. זה, it's way too much, way too much. אפילו למלכה שהלכתי לשם, לא רציתי ללכת, עד שאמרו לי שחכם עובדיה, הוא בעצמו הלך לראות את הארמון. אמרתי לו, ויצאה? או הנהג שלקח אותו אמר לי שחכם עובדיה שאל אותו לפני שהוא יצא מהאוטו, יש לך מי קולון? יעני בוסם? אמר לו הרב, מה אתה צריך בוסם? אמר שאם המלכה תצא שאני אהיה מכובד. שלעולם ירוץ אדם לראות במלכה בשר ודם, שאולי יזכה יראה במלך המשיח. צריך לעשות כבוד מלכה. יש לך בוסם? אנחנו כולנו עם בוסם בלי לראות את המלכה. טוב, אז הוא יצא, אמרתי לו, נו, והיא יצאה? אמר לו, יצאה, מה? הייתה יוצאת, אתה יודע, את חכם עובדיה מגיע אלייך, את לא תצאי, תצאי לו, קפלתי וויד בדל קוקיס? לא תצאי? הוגיעות חמאה? לא הציעה. טוב, לא נורא. אבל אז הלכתי, ראיתי שעמום נורא, הייתי עסוק באמצע תשובות, לא רציתי לעזוב. לא נורא, כל שכן ניסו 40 דקות עד לסר משה מונטיפיורי, לא זכיתי. אבל אני הבנתי שהוא בנה את אותו מתחם, הוא בנה לעצמו שמה, לא ולאשתו יהודית, הוא בנה שמה בלונדון, ליד לונדון, וסר משה מונטיפיורי התערב כאן ועזר למלבים לצאת מהכלא, שיחד את מי שהיה צריך לשחד, ברוך השם, ויש כזה, הוא האריך ימים גם, שהיה עמוס מונטיפיורי בן 80, באו אליו מלאכי השרת, אמר, שיר כזה, כן, של הגאון. אז, כן, שמרחם עליכם. אז, ועליו. אז אחר כך, התנאי של להוציא אותו מהכלא היה שהוא עוזב את רומניה. רומניה no more, אתה לא יכול להיות יותר ברומניה, ואז הוא גלה לרוסיה, ושימש שם גם כן ברבנות, וכל ימיו השקיע את הפירוש שלו על הנביאים וכתובים, והוא נפטר בשנת 1879 בקייב. איפה קייב? היום זה אוקראינה, אבל אז היה רוסיה. ברוסיה, ושם הוא נפטר, ושם הוא נקבר כנראה, המלבים. לנבא דבר כזה שישראל יחזרו למקומם באחרית הימים, וישבו בשלווה, ואז גוג ומגוג יתעורר עליהם, זה ממש נבואה. זה מזכיר לי את מה שהבן איש חי התנבא. באו לבן איש חי, אמרו לו, הנה יש כסף, בוא תבנה ישיבה. אמר לו, איזה ישיבה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה ישיבה של תלמידי חכמים שתגדל צדיקים, קדושים, תאורים, בעלי בתים ירא שמיים, בפשט ובקבלה. אמר לו, כמה כסף יש? הביא שם סכום עתק. בוא נגיד, היום איזה, אני יודע מה, 40 מיליון שקל. משהו רציני, סכום הביא. אמר לו, הבן איש חי, תדע לך שעוד דור אחד לא יישאר יהודי אחד בבגדד. עזוב, חבל לך על הכסף, קח את הכסף, בוא לארץ ישראל, תקים ישיבה בארץ ישראל. ואז הם הלכו וקנו את הישיבה של פורת יוסף, לכן זה נקרא שמו יוסף, על שם יוסף חיים, ואת הישיבה הזאת, את האדמה, הם קנו בכסף עצום מהישמעאלי שהיה האדמה בבעלותו, קנו את זה, פדו את זה, בנו ישיבה לתפארת, בסוף באו, החריבו את הכל, כל הספרים. הרי כל החכמים של כל האומות, מכל האומות הגיעו. מטורקיה, מאלג'יר, מבגדד, מבצרה, מסוריה, ממצרים. כולם עלו עם כתבי יד. זה הדברים הכי יקרים שהיו להם. ספריות שלמות, בפשט, בקבלה, בזוהר, בהלכה. הכל, הכל ספריות, כתבי יד של חכמים. הכל בא לגיון הירדני, נתן שם טיל, כל הספרייה עלתה בלהבות. לא נשאר שום דבר מהספרים האלה, וזה היה צער גדול, אחרי זה הלכו לקחת לפחות את הספרי תורה שנשארו. היה בזיזה גדולה גם של הספרי תורה על ידי הערבים, ואז שרבי ציון חזן, הרב ציון חזן, הוא היה יד ימינו של הבן איש חי לפרסם את הספרים שלו, והוא הרים דגל לבן והלך לדבר איתם שהם נכנעים. סיפור הידוע. בכל מקרה, זה היה פלא כשהבן איש חי אמר לא יישאר בבגדד יהודי אחד או דור אחד. נבואה נזרקה בו. זה כמו שאני אגיד לכם עוד דור אחד, אין יהודי אחד בארצות הברית. מה? אגידו, השתגעת? השתגעת? איך לא יישאר יהודי אחד בארצות הברית? אם השם אומר, השם אומר, מי שרוצה. גם להגיד שישראל יחזרו לארץ שלהם, באחרית הימים וישבו בשלווה, ורק אז יבוא גוג ומגוג, אז הבין המלבים שלא מיד גאולה ועולים לארץ ישראל. אלא יעלו לארץ ישראל, ויהיה מלחמה, ואז תהיה הגאולה. וזה בדיוק מה שקורה לנו, אנחנו היום. המלבים כתב שהם לא נימולים, אז בהכרח מי צריך להגיד שזה? נוצרים. נוצרים לא נימולים, כי הישמעאלים נימולים.
ועוד כותב שם, לכאורה גוג ומגוג הוא נוצרי. מן ולא פרה, כאילו לא. אני שומע, אבל איך הוא מפרנס את כל הכתובים? את לא יודעת, גם אני לא יודע. את שמעת אותו בעצמו שהוא אמר? כן. יפה. אז הנה, יש לנו עדות פה, עדות חיה, משתי עדים יקום דבר. עדות קשרה לחלוטין מכל הדעות. והיא סוברת שכך היא שומעת הרב מרדכי אליהו. אני לא חס ושלום מזלזל בזה. יכול להיות שהוא אמר את זה, אבל צריך להתמודד עם הספרים. צריך להתמודד. וחוץ מזה, שיש אין ספור מדרשים וזוהר וגמרות וחזל שמדברים איך תהיה המלחמה ומה תהיה המלחמה. אז איך אפשר להגיד שזה השואה? אני דיברתי על זה בהתחלה. לעניות דעתי צריך עיון. בוא נשאיר את זה שם. לא צריך ליישב כל דבר. תכף נגיע על זה, תכף נגיע. אז המלבים כותב שם השם גוג והשם מגוג כבר השתכח באחרית הימים. הוא אומר ישכחו שזה השם שלו, גוג ומגוג. ורק כשיבואו על הארץ יבינו ישראל, זה התכוון הנביא גוג ומגוג, עליהם, על שתי אלה. והרד"ק כתב שם שבני מגוג נסגרים בסוף ערי הצפון, כי אלכסנדר מוקדון סגר אותם שם. כלומר, תיזכר בפי העולם, היינו אומה אנונימית, אנונימית. אין, לא יודעים מזה. זהו, לא יודעים מזה. כאותו הדברים כותב גם השלה הקדוש, בשער ג' בפרק י' ב' בקיצור השלה, גוג ומגוג שוכנים אחרי דלתות הברזל. לך תבין מה זה. דלתות ברזל. לסלם יש דלתות ברזל? לא יודע. צורותיהם אנושיות, מידותיהם כבהמות, לא ידעו הנהגה, לא מקח, לא ממכר, לא סחורה, לא אומנות, לא חרישה, לא זריעה, פרא אדם. מי אלה? הבנו הידיעה. לא יודע. דומה קצת לעשרת השבטים שסגורים אחרי הרי החושך. יש לי ספר מאוד עתיק בבית, נקרא אלדד עדני. ספר מאוד ישן, אני חושב זה הספר הכי ישן שיש לי. אלדד עדני. אלדד עדני, הוא היה משבט דן, הרב חידה שם את הידיים שלו על הספר הזה, אז כנראה שבאמת יש דברים בגו, וסמכו על זה חז"ל. הספר הזה מדבר על אחד משבט דן, קראו אותו אלדד, שהיה להם צרות שם בעשרת השבטים, מאחורי הרי החושך ונהר סמבטיון, אז היה להם איזה צרות, שלחו אחד מהם, שקראו אותו אלדד, לחכמי ירושלים, שעזרו להם לפתור את הצרות שיש להם בתוכם, בתוכם ובתוך עצמם. וכשבאו חכמי ירושלים ובחנו אותו, וכולם היו מקובלים ובעלי רוח הקודש, אין כאן זיופים, זה לא היום עשו לך פוטושופ. זה מישהו רציני שבא מאחרי הרי החושך ונהר סמבטיון, והתחילו לדבר איתו, וגילה להם כמה הם נמצאים שם, וכל מה שאנחנו יודעים על עשרת השבטים, מעדות אותנטית שהרב חידה מעיד שזה הכל אמת. הספר הזה, אלדד עדני, לא מוכרים אותו היום, אולי אפשר למצוא אותו בספריות עתיקות, ספר אלדד עדני, והוא מדבר שם את כל מה שקורה עם עשרת השבטים, העיניים שלנו לעשרת השבטים זה הספר הזה, אלדד, עדני, כדאי להשיג את הספר אולי באוצר החוכמה, אולי בכל מיני תוכנות מחשב למיניהם, אין לי מושג, אבל אפשר לקרוא את זה ולראות דברים נפלאים מה שהוא כותב, כמו שעשרת השבטים מאחורי הרי החושך ונהר סמבטיון, גם הגוג ומגוג, כותב הרד"ק והשלה, הם מאחורי דלתות ברזל, מתי שיהיה הם יצאו וזה אומה שאנחנו לא מכירים, אף אחד לא הכיר אותה. אני בכלל, התיאורים של השלה מבעילים. גוג ומגוג שוכנים אחרי דלתות חושך, דלתות ברזל, צורותיהם אנושיות, מידותיהם כבהמות, לא ידוע הנהגה, לא מקח, לא ממכר, לא סחורה, לא אומנות, לא חרישה, לא זריעה. זה נשמע כאילו זה חיות. חיות רעות, כן. אז זה מפחיד. אז פה אתה כבר מדבר על תסריט אימים, שזה באמת מבעיל. לא שהצבא הרוסי הוא פחות תסריט אימים, חרשו. אבל תמיד יש. שתו איתה. אז איך אנחנו אמורים להצליח עליהם? איך אנחנו אמורים לגבור עליהם? אז אתם תראו שלא מיד הקדוש ברוך הוא נכנס למלחמה, לא. יש שלבים. בשלבים האלה בעזרת השם אנחנו נדבר בשבוע הבא, ונסביר לכם את כל המהלכים של המלחמה, מה עתיד לקרות. רבותיי, מי שרוצה את ה-USB החדש שלנו, שוט חלק א' החדש וספר מרכבות קודש, יוכל להשיג אותם כאן. קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות.